שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשביעי בדצמבר 2015. אז קודם כל חג שמח, ערב חג החנוכה הערב, והיום הזה הוא כמעט כולו עם ירח שחור. הירח במאזניים עובר לעקרב אחר הצהריים המוקדמים. אם אתם חיים בארצות הברית, אז זה בערך 8 בבוקר בשעון ניו יורק. אז באמת זה זמן של ירח שחור, לא כדאי להתחיל דברים חדשים, יותר כדאי לטפל בקיים. ואחר הצהריים באמת הירח נצמד לוונוס, ויביא אינטנסיביות לוונוס הזאת בעקרב. בעצם הצורך שלנו במערכות יחסים אותנטיות, עוצמתיות, מרטיטות, סוחפות, עולה. ואם יש משהו שהוא לא אמיתי, אם יש משהו שהוא שטוח, אם יש משהו שהוא הוכבה מתחת לפני השטח, אנחנו יכולים לראות אותו צף ועולה. ושוב, תזכרו שיש היבט מרובע בין פלוטו ומרס בשמיים, ואסור לנו לתת את ידינו לדרמה המיותרת ולהיזהר, כי יש לנו עדיין פתיל קצר, אבל ההיבט הזה כבר בדרך החוצה. מה שכן, אם אנחנו במקרה בחופש היום, זה יום נהדר לאכול, לשתות, ליהנות, להתעלס, להשתמש בחושים שלכם כדי לקבל הנאה, ובאמת הצורך שלנו בסיפוק עולה. אבל רובנו עובדים היום. מה אנחנו צריכים בכל זאת לשים לב אליו? בגלל שהצורך בסיפוק עולה, תיזהרו לו להוציא הרבה כסף על שטויות. יכולות להיות גם תנודות כספיות היום, כי מדובר פה על ונוס, ונוס שולטת גם מכספים. ואנחנו רוצים הרי שאם כבר זה יהיה תנודה לטובה, לא תנודה לרעה, נכון? אז לא להוציא כסף על שטויות היום. לשים לב, כי נורא בא לנו לאכול אוכל שמן, אוכל נחמה, לשתות, ליהנות, לשחרר כל רסן. אז פשוט תשימו את עצמכם באיזשהו גבולות שנוח לכם איתם, ותיקחו את החוויה הזאת כחוויה חיובית עם אנשים שאכפת לכם וכיף לכם איתם. זה ערב נהדר לארוחות ערב, בין אם הן רומנטיות ובין אם הן משפחתיות של חנוכה, לאור נרות, בין אם זה נרות של חנוכה או נרות רומנטיים, לשירה, לריקוד, לאמנות, לאסתטיקה ויופי ולקסם, לכל מה שקשור לוונוס. אז אני מאחל לכם קודם כל בהצלחה, שנית חג שמח, שלישית תודה שהייתם איתי, ורביעית, נתראה מחר, להתראות.